יופי, יצא. אוקיי, אוקיי, אוקיי. לא כדאי, אבל עד שתפתח את הכבל. תבוא פה, מפה עם הרצועה המושכת. אתה יודע אבל מה, לא, אני יכול להתהפך. אני צריך, אולי 3 חבר'ה יעמדו מאחורה והוא יתיישר ואז אני אצא. תסביר לו רגע. בוא שלמה. שלמה ודוד בפעולה. צוות החילוץ של רפאל. צוות החילוץ של רפאל. אתם בכוונה אותו נקי, אתם לא אוהבים את הדברים האלה לעשות. אלי, הוא צריך לעמוד פה על החלק האחורי. כן. אלי, צריך לעמוד על החלק האחורי כדי שהוא